כולם יודעים להכין סלט חצילים, אבל סלט חצילים ככה של הביוקר שיפאר את שולחן השבת, החג, שנראה ככה טוב, כמו של איזושהי מסעדה טובה או בית מלון, לא כולם יודעים. אז בואו נלמד אתכם איך עושים את זה. אנחנו לוקחים את החצילים, מחוררים אותם עם סכין, ספרי שמן ובתנור בטורבו עד שזה נראה ככה. מקררים ומקלפים את כל הקליפה השחורה. מוציאים ועל צלחת שטוחה, כן, שטוח, אנחנו חותכים ומואחים מזלג ומחליקים את זה ככה ישר ויפה. ברגע שהצלחת שלנו מלאה בשכבה כזאת, אנחנו עושים ספירלה עם תחינה. אפשר תחינה גולמית, אפשר תחינה רגילה, וספירלה עם דבש, ממש ככה, בזהירות, זה נקרא נגיעות, פשוט משחקים כזה מלמעלה, מוסיפים לזה קצת מלח גס, אפשר גם מלח רגיל, אבל מלח גס זה יותר טוב, שמן זית, מיץ לימון, פטרוזיליה וגרעינים של רימון, אפשר צנוברים, אגוזים, שקדים, כל מיני דברים, אבל מה שכן, שימו את זה במרכז השולחן, כי זה סלט כזה יפה של הביוקר שעושה ככה פאר לכל שולחן החג והשבת.